תגיע למשרדים של לקוח שקד רוצה למכור. 40 מיליון דולר. פי 4 מהשווי של הקבוצה. מה? קיבלת. החלטה שלך, מה אתה רוצה? הוא פאקינג הבן של הרוצח של ההורים שלי. ואני מוער פי אשתו. אסור לך. אתה יודע למה? כי אנחנו שותפים. האלופה, עונה שלישית. עכשיו בתוכניות מערוצים, עוד שלוש.